אני היום מנהל יחידה לנוירופסיכיאטריה באגודה לבריאות הציבור, וגם מנהל מכון פרטי לנוירופסיכיאטריה. פונים אליי נשים שסובלים מפיברומיאלגיה, מתסמונת של כאבים כרוניים, של תסמונת של עייפות כרונית. לכל המצבים האלו מלווה מצב דיכאוני. ועם מצב דיכאוני אין מה לעשות, כי הפתרון הוא פתרון בצורה קונבנציונלית, לתת לאנשים האלו יותר תרופות, בסגנון של תרופות נגד דיכאון, במחשבה שדיכאון, תרופות נגד דיכאון מעלות סף כאב. ולא כל התרופות האנטי-דיכאוניות עובדות אצל אנשים האלו, כי הכאב ממשיך, כאב נעשה כרוני. הם לא הופכים להיות לחולי נפש, אבל הדיכאון אצלם מקבל פרמטרים של מחלה של ממש. במצבים האלו בעיניי מתן קנאביס הוא מהווה תרופה, אפשר להגיד, כמעט אולטימטיבית לאנשים האלו, כי זה מקל על הכאב, מקל על הסבל נפשי, על הדיכאון, מבלי שהבן אדם הזה נזקק לתרופות מסוג מורפינים, לתרופות שלא עוזרות לו, תרופות לפעמים מקבלים סטרואידים, תרופות שיש להן הרבה מאוד תופעות לוואי, כמו לכל התרופות אנטי-דיכאוניות, יש תופעות לוואי מאוד מאוד קשות. ולהטיל אותם לאנשים שהם גם ככה מתמודדים עם בעיה גופנית קשה, זה בעיניי, בלי לנסות קנאביס, זה לא מספיק. כדאי לשים קנאביס בתור אחד מהתרופות שיש על המדף, שנוכל לתת לאנשים האלו, אנשים מסוימים, אנשים שירצו את זה. אנחנו צריכים לתת לאנשים זכות לבחור מה הטיפול המתאים להם ביותר. אז אני, מהניסיון שלי, שנתתי להרבה מאוד אנשים תרופות מסוג שונה, אני מתרשם שעל יעילות מאוד מאוד טובה של קנאביס, בעיקר במצבים משולבים. מה עם סכיזופרניה, למשל? עם סכיזופרניה... כי פונים אליי הרבה חולי סכיזופרניה שאומרים שזה הדבר היחידי שעוזר להם, אבל... הם לא מצליחים לפתוח. אני הצלחתי לקבל אישור אחד, לפחות. יש בחור שכנראה זה תקדים בארץ, אבל לא בגלל סכיזופרניה. לבחור הייתה הפרעת טורט. למרות הסכיזופרניה. לפני סכיזופרניה הייתה הפרעת טורט, הוא קיבל אישור, הוא קיבל קנאביס באישור, ודווקא בזמן שהוא לא ישן, פיתח תסמונת סכיזופרנית, והושפס בגלל זה, ועכשיו מאופן כסכיזופרני, אבל בגלל ש... והוא חזר להשם, והתברר שזה קנאביס עוזר לו. הוא לא מעלה פסיכוזה, בחור הזה כבר הרבה שנים בחוץ, הולך, מתפקד, משתקם, הכל טוב ויפה, אני עוקב אחריו, אחרי מצבו, בחור מצוין. אנחנו ביקשנו בשבילו אישור, קיבלנו אישור גם בחור לסכיזופרני, ואני מקווה שהמשרד הבריאות ימשיך לתת לו, לאשר לו את זה. כמובן, המעקב כאן יותר צמוד, כמובן. אבל אנחנו, ברגע שיש שיתוף פעולה עם האדם, עצמו, עם המשפחה שלו, הכל מסתדר. איך היית רוצה לראות את התחום של הקנאביס הרפואי בעוד 5 שנים, למשל? כתרופת מדף. אני רוצה לראות קנאביס כמו תרופת מדף. כל רופא שמוצא לנכון להמליץ על התרופה, תרופה ירוקה, תרופה צמחית, תרופה יעילה, הוא יוכל לרשום אותה לחולה ולתת אותה עם כל המגבלות של תרופת מרשם, כמו שאנחנו יודעים לרשום את זה, עם כל האחריות שנופלת על אותו רופא.